יהוד הגליל הוא ביטוי גזעני פרופר. הוא ביטוי לאומי. מה התוצאה של יהוד הגליל? מביאים יותר יהודי עם יותר משאבים, מצרים את צעדיהם של האזרחים הערבים בגלל המצוקה ובגלל הרצון הטבעי של שיפור ברמת החיים, תשתיות יותר טובות בגלל שהתשתיות ביישובים הערבים הם לקויות ולא מפותחות, הם זוגות צעירים עוברים ליישובים חדשים. יש מניע נוסף שבו מקימים יישובים כדי לשמור על קרקע, כדי לפתח את הארץ, כדי לשמור על הארץ, כדי ליישב את הארץ, וזה כמובן מניע שאני חושב שמדינה יהודית צריכה להקים יישובים מהמניע הזה אך ורק בשביל יהודים. כן, ברעיון המלא שזנתי לו, אמר חבר הכנסת אחמד טיבי, אני פונה אליך הרי לפני שהאלה יתחילו מסרבי או מסר, אמר אחמד טיבי שלא אישרו הקמת עיר ערבית חדשה בגליל, בגליל הוא לא התכחש למה שקורה בנגב, והוא אומר שזוגות צעירים באמת רוצים לשפר את תנאי המגורים שלהם, אין הרחבות קרקעיות ביישובים הערבים, אז הם רוצים לגור באפולה, בכפר ורדים וזה... קודם כל גילוי נאות, אני בן ידיד ומכר של הדוקטור אחמד טיבי, שהוא אחלה בן אדם, וזה... אני גם ידיד ומכר של איתמר, אני אין לי לא שופט אנשים... לא שופט אנשים בכותב הפוליטיות. דרך אגב, אתם די דומים גם באופי וגם במראה, אני חושב... סך הכל, תראה, אין לך סטנדרטים בין חברים. תגיד לי, מה הוא גילה? מה הוא גילה? מה זה? אנחנו עושים על זה דיון? יש מחלוקת שמדינת ישראל, בייחוד בעתודות קרקע, משחר ריב נסדה ועוד 70 שנה קודם, רוצה... זאת מצאתה! זה כעזרתנו! זה בדיוק! זה גם כאילו, מה קרה? על מה הוויכוח? עכשיו, מישהו יכול להגיד שהוא לא צודק, הדוקטור טיבי, במקרה הזה? כן, הוא לא צודק. הוא לא צודק. במקרה הזה? אני אסביר למה. אני אבריח, אם תנסי לקבל. ברגע שאתה מדבר בשם השוויון, אתה יודע, אבא שלי, זיכרונו לברכה, אמרתי לו, למדתי באוניברסיטת תל אביב, הייתה לי תקופה של נער פרחים. אמרתי לו, אבא, שוויון. הוא אמר לי, שמעון, הם לא רוצים שוויון. הם רוצים להפוך הכל. ואתה יודע, הוא צדק. איך הוא צדק? אני אראה לך. כשעושים מכרזים היום באפולה או בכפר ורדים, חייבים לקבל גם ערבים, חוק השוויון. אבל ארי, אתה יודע מה קורה כשעושים מכרזים ביישובים ערבים? אין כניסה ליהודים. אין שוויון! כמה יהודים? יש אפליה אפילו של יהודים! איפה יהודים? אני רציתי לספר לך! אני רציתי בא מוגוש לקנות חלקה, אמרו לי אדוני זה סגור! מה קרה? זה מה זה אומר? מה קרה? כי רוב האדמות אצלך! מה זה סותר את מה שהוא אמר? גם שאתה צודק, מה זה סותר את מה שהוא אמר? שהוא לא באמת מדבר על שוויון או אפליה, יש פה אפליה... הוא רוצה יותר מזה? נכון! אם היו פה אנחנו ברור, איזה שאלה! בסדר, אבל הוא צודק קודם לך! אנחנו היינו פה קודם. איתמר. אני רוצה להשוות ולהוסיף לנסות לנסח את זה אחרת. כן, הוא צודק אחמד טיבי, אנחנו רוצים ליד את הגליל. כן, אנחנו רוצים שיהיו שם יותר יהודים, וכן, אנחנו בסכסוך על העניין הזה כבר 100+ שנה. הבעיה שלפני שהתחילו 100+ שנה האלה, אנחנו 2,000 שנה לפני זה כבר היינו כאן. עכשיו, אני כן בעד שמחוץ ליהוד הגליל, שהוא צריך להיות פרויקט ישראלי וגם גזעני, כן, שאני מאוד תומך בגזענות הזאת, אנחנו חייבים לפתח את ה... לא, בסוף זה גזעני, אבל זה גזענות שאני מחבב אותה. לא, רציני, כמו חוק השבות, זה גם גזענות שאני מחבב. אני כן רוצה שכל הצפון יפותח. גם בשביל הערבים הישראלים. ואם הם רוצים להקים עיר, זה שאנחנו רוצים לייעד את הגליל, הפתרון שלנו לזה הוא להביא עוד יהודים ולא לגרום... חברים, זו מדינה יהודית. הפיתוח המרכזי שהייתי עושה בצפון, באום אל פחם... לגרש את כולם לירדן, אנחנו יודעים. לא, להקים להם, חבר'ה, להקים להם משרדים של עידוד הגירה. למה לא? משרד גדול באום אל פחם. אוי, איתמר, נו! משרד גדול בנצרת, משרד גדול... מה? מה תיתן להם? אני בעד התנאים שלהם, לתת להם את התנאים הכי טובים. יש עוד דבר. לתת להם כרטיסי טיסה. מה קרה? ההנחה שלי, א', שלא כולם...